אתה יודע כמה זמן זה לוקח לך? לקח לי ארבעה דברים על הציבה לסתור. הייתי שאלה כזאת פשוטה. זה היה פשוט, אבל כמו מיליארד סעיפים. אה, זה כמו שעות אלה שקל לקצור, אבל מלא. כן, כן. אבי, אבל אתה חייב לעשות את זה עם סרגל, כי אם לא הייתי מלא לך נקודות. לא, לא, להציר, נכון. לא, לא, לא. לנו ביקשו את השאלה. מה זה שם נדבק? מבוצמן? זה לא כאילו זה שאגב כאילו אתה רואה שזה גאו, אין לנו עוד פציות למה זה יהיה. כן, זה יהיה ביקשו פשוט סרגל, כאילו. עולים וקדים, שמות לצעירים ויחידות לצעירים. אז היית קוראת לזה וואי בנוסח שנגרמת בגלל מטוטלת,
שנגרמת בגלל איזושהי תנועה על קערה, נגיד יש לי כזה כדור שמתגלגל לי על קערה. כל המקרים האלה הם מקרים של אוסילטור הרמוני, והיום אנחנו ניכנס יותר לעניין הזה. באופן שלי, אוסילטור הרמוני זה אחד מהנושאים היותר חשובים שתלמדו בפיזיקה. בין היתר אתם גם תלמדו באנליזה הרמונית, שאת כל הפונקציות אפשר לקרב לתנועה הרמונית, או יותר נכון סכום של תנועות הרמוניות בתדרים שונים. אז כל בעיה מסובכת ככל שהיא תהיה, אנחנו נוכל לפרק למקרה של אוסילטורים הרמוניים, ואז נפתור את זה. כן, ולכן אוסילטור הרמוני זה נושא מאוד מאוד חשוב לנו בתור פיזיקאים. אוקיי, אז אנחנו נתחיל מלהסתכל על המשוואה כוח של פיס. יש לנו פיס שמחובר לאיזושהי נקודה קבועה ומסה, זה הכוח שהקפיץ מפעיל לנו על המסה, זה הכוח מינוס K של X מינוס X0. במקרה הזה K הוא קבוע הקפיץ, זה קבוע שמתאר לנו עד כמה הקפיץ קשיח, כמה קשה יהיה לנו למתוח ולדחוס אותו, והקבוע הזה הוא תמיד חיובי. כמו כן, X0 הוא האורך הרפוי של הקפיץ. אוקיי, זה בעצם האורך של הקפיץ כשהוא במנוחה. לא מקחו אותו, לא קיבצו אותו, לא שום דבר, יש לו איזשהו אורך X0. ומה שמעניין אותנו זה רק התזוזה מנקודת שיווי המשקל הרפויה הזאת. אוקיי, כמה מתחנו אותו ביחס לאורך הרפוי, או כמה קיבצנו אותו ביחס לאורך הרפוי. עכשיו, זה קצת פחות אינטואיטיבי, אבל המתיחה והדחיסה של קפיץ היא סימטרית מבחינתנו. אוקיי, אם מתחתי את הקפיץ שלי בסנטימטר יותר מהאורך הרפוי שלו, או קיבצתי אותו בסנטימטר יותר מהאורך הרפוי, גודל הכוח שהוא יפעיל לי הוא זה. מה ישתנה? רק הכיוון. אם קיבצתי את הקפיץ, הוא ירצה לחזור לאורך המקורי שלו, אם מתחתי אותו, הוא ירצה לחזור עוד פעם. זה יכול לקדם כאילו, כאילו זה אותו קיי, הקיבוץ של ה... כן, זה אותו קיי. מה שהשתנה לי זה רק הסימן של X מינוס X0. אבל אם אני אקח כאילו קפיץ בחיים האמיתיים, זה לא יהיה. לא, זה יהיה אותו קיי. בואו נסתכל על זה ממש. נגיד, כאן אני מגדירה את X שווה ל-0, הנקודה הזאת באורך הרפוי זה X0. אוקיי? עכשיו בואו נקבץ את הקפיץ שלנו. זה דבר. אז כרגע אני נמצאת ב-X שקטן לי מ-X0. זאת אומרת ש-X קטן מ-X0, הגודל X מינוס X0 הוא שלילי, ולכן הכוח שהקפיץ מפעיל יפעל לי ימינה. אוקיי? כי כאן X קטן מ-X0. מצד שני, אם אני עכשיו... ימינה זה לכיוון החיובי מבחינתי. אוקיי? כרגע זה הכיוון החיובי של X. עכשיו, אם אני אמתח את הקפיץ שלי, אוקיי? ככה שכאן זה האורך הרפוי X0, ו-X גדול ממנו. הפעם X מינוס X0 ייתן לי גודל חיובי. X גדול מ-X0, וכיוון הכוח נפעל לכיוון השלילי של ציר X. עכשיו, K נשאר קבוע, הוא מתאר לי את התכונות של הקפיץ, הוא לא השתנה לי בין המקרים, הדבר היחיד שהשתנה לי זה הקורדינטה X, ולפי זה גם כוח הכיוון, הכיוון הכוח משתנה לי. זה לא אמור להיות. למה? אם מינוס K הוא חיובי. לא, K חיובי. מינוס K הופך אותו לשלילי. רגע, איפה הייתה הטעות שלי? לא, חשבתי שכתב מינוס קיי ולא כתוב קו. אוקיי. גם אני קצת איבדתי, לא משנה. אם X שלי קטן מ-X0, הגודל הזה ייתן לי גודל שלילי, נכון? ואז יש לי כאן גודל... לא, מיכל, זה מראה שמינוס K גדול מ-0 הוא פשוט בזל עם המכה.
נכון שכתב שקי גדול מאפס יהיה רק כך? אה, אוקיי. אז אני אהפוך את זה לנקודתיים. סליחה. זה עונה עכשיו? אוקיי, אז מעולה, אז סליחה על הדעות, אבל כן. אוקיי, אז באמת, הכוח הוא תמיד בכיוון הפוך לכיוון השינוי של המיקום שלי. אם אני מכווצת את הקפיץ שלי, אני משנה את המיקום בכיוון שלי, הכוח יהיה לכיוון החיובי. אם אני מותחת את הקפיץ, שינוי המקום הוא לכיוון החיובי, הכוח יפעל לכיוון השלילי. אז בעצם הוא מוצא לחזור ל-X. בדיוק. ובנקודה X0 אני נמצאת בשיווי משקל, הכוח מתאפס. עכשיו נקודה חשובה, יכול להיות שהגוף שלי הוא בתוך תנודה, הוא עובר בנקודת שיווי המשקל, שם באמת הכוח מתאפס, אבל עדיין תהיה לו מהירות. ולכן הוא יחלוף על גבי נקודת שיווי המשקל, עד לנקודה שבה הוא מתחיל לקבץ את הקפיץ. קפיץ ירצה להימתח חזרה, עוד פעם. הוא ידחוף את המסה שלי, היא תעבור את נקודת שיווי המשקל עם אפס כוח, אבל עדיין תהיה לה מהירות, ואז היא תחזור חזרה למתוח את הקפיץ, ובסופו של דבר יהיו לי תנודות הלוך וחזור, שעוברות את נקודת שיווי המשקל, אבל לא עוצרות שם. אוקיי? רק אם יש לי חיכוך. אם אין חיכוך, זה ימשיך להתנדנד לעולם ועד, כמובן זה לא מקרה מציאותי, אבל בתרגיל תיאורטי כזה זה יכול להיות. אוקיי, עכשיו, לשם הנוחות, אני הולכת להגדיר את האורך הרפוי להיות 0, או יותר נכון, אני הולכת לשים את הראשית שלי בנקודת האורך הרפוי, ואני הולכת לכתוב באופן מלא את משוואת הכוחות שלי, זה יהיה מינוס k x שווה לפי חוקי ניוטון mx דותיים, נכון? מה יש לי כאן? מה זה הדבר הזה? אני פשוט הולכת לעשות איזשהו פיתוח, אז כרגע אני לוקחת מקרה ספציפי שבו האורך הרפוי הוא באפס, ואני רוצה לעשות איזשהו פיתוח, ואחרי זה אני אדבר גם על מקרה כללי שבו האורך הרפוי לא בהכרח נמצא באפס. יותר נכון יהיה להגיד שהראשית נמצא נקודת השיווי משפט שלו. אוקיי, אבל נבחר שתענו לי, מה זה הדבר הזה? מעולה, משוואה דיפרנציאלי, מאיזה סדר? שני, מעולה. המשוואה הזאת היא משוואה מאוד מאוד חשובה, משוואה הזאת היא לתורה מורי, אתם הולכים לראות אותה מלא, אז תכירו אותה, איך קוראים? משוואה הזאת היא לתורה מורי. אוקיי? אז זה באמת משוואה הזאת היא לתורה מורי, אני קצתי שיזיז אלפים ובודדת x בטיים, הוא ישווה לי למינוס k חלקי m x. שימו לב, הנגזרת השנייה של x שווה למינוס איזשהו קבוע שבהכרח חייב להיות חיובי, כי גם k וגם m הם חיוביים, כפול x המקורי. עכשיו, איזה פונקציות אתם מכירים שהנגזרת השנייה שלהם חוזרת על עצמה, אבל רק עם איזשהו קבוע שלילי שיוצא קוסינוס. בדיוק. נכון? אז הפונקציות היחידות שיכולות לקיים את הקשר הזה אין סינוס איזושהי אומגה פי קוסינוס אומגה פי כלשהו או אקספוננט של I אומגה פי בפלוס או במינוס ועקרונית אקספוננט מדומה בסינוסים וקוסינוסים זה אותו הדבר, אפשר לעבור בין ההגדרות שלנו, אז כרגע אנחנו הולכים להתעלם מהאקספוננטים המרוכבים, כי אנחנו יכולים פשוט להשתמש בסינוסים וקוסינוסים, זה אותו הדבר. אתם השתמשו בזה יותר כשתדברו על חשמל והגלים. אולי בסוף חשמל. באופן כללי, יש מעט מאוד מקרים שבהם תהיו חייבים לעבוד באקספוננטים מרוכבים,
בדרך כלל סינוסים וקוסינוסים, ובאמת בהחלט בחור ספק, סינוסים וקוסינוסים הם מספיקים. אוקיי, אז באמת סינוסים וקוסינוסים, אלה הפונקציות היחידות שיכולות לקיים לנו את הקשר הזה. מיכל? כן, נוסף. מה החזקה הבאי? פלוס מינוס של I אומגה T. תודה. אוקיי, אז מכיוון שסינוס וקוסינוס הם הפונקציות שיכולות לקיים לנו את הקשר הזה, אנחנו נוכל לנחש פתרון מאוד מאוד כללי שיכלול את שתי הפונקציות האלה. אוקיי? יהיה לנו איזשהו קבוע כפול הפתרון של סינוס, ועוד איזשהו קבוע לפתרון של הקוסינוס, כאשר אומגה בריבוע תהיה שווה לי ל-K חלקי M. כן, אפשר לראות את זה ממש מתוך לקיחה של הפתרון הזה, גזירה פעמיים בהצבה בתוך המדר שהגענו אליו, ואז אנחנו נראה שבאמת אומגה בריבוע תהיה חייבת להיות שווה ל-K חלקי M, או במים אחרות, אומגה שווה לשורש K חלקי M. אוקיי. עכשיו את הקבועים A ו-B, אנחנו נהיה חייבים למצוא מתוך תנאי התחלה ספציפיים של התרגיל, ורק אחרי שנמצא אותם נקבל פתרון ייחודי וספציפי עבור הבעיה שלנו. אז ברגע שיתנו לי X של T שווה ל-0 שווה לאיזשהו מיקום התחלתי, ו-B ו-T שווה ל-0 שווה ל-V0, או כל תנאי התחלה שונים אחרים, אני אוכל למצוא ספציפית את A ו-B ולהגיע לפתרון המלא. תוכלי לחזור איך את יודעת ש-F שווה למינוס A כפול X? זה הכוח של קפיץ. ברגע שיש לי מערכת עם קפיץ, אני יודעת שזה הכוח שהקפיץ מפעיל. אוקיי? לפי חוק... זה לא X פחות X אפס? זהו, דיברתי ספציפית במקרה הזה על ראשית שאני מגדירה את... את X שווה ל-0 בנקודת השיווי משקל של הקפיץ. אוקיי, אני תכף אדבר מה קורה אם יש לי מערכת שבה זה לא מתקיים. אוקיי? תודה. טוב, אז... אוקיי, כאן נתתי לכם ניחוש פתרון של סינוס וקוסינוס, וזה פתרון כללי שתמיד נכון, הכל אחלה, אבל יכול להיות שמשום מה לא נוח לי לעבוד עם סכום של סינוס וקוסינוס. פתרון שקול לחלוטין יהיה פתרון של איזשהו קבוע, כפול סינוס מוזז. אוקיי, okay, שימו לב, גם כאן עדיין יש לי שני קבועים שאני אהיה חייבת למצוא כדי להגיע לפתרון מדויק וספציפי. במקרה הזה זה יהיה הקבוע C באיזושהי פאזה התחלתית C, אבל שני הפתרונות האלה שקולים לחלוטין. אוקיי, עם משחקים של זהויות טריגונומטריות, אפשר לעבור ממקרה אחד למקרה השני, אין שום בעיה. אתם תחליטו מה יהיה לכם יותר נוח בתרגילים שלכם. זה אבל שני הפתרונות, לגיטימיים לחלוטין, אין באמת שום הבדל. באותה מידה אנחנו יכולים גם להשתמש בפתרון של קוסינוס מוזז. B כפול קוסינוס של אומגה T ועוד איזשהו B גם. אוקיי, ושוב, יש לי שני קבועים שאני חייבת למצוא. מתוך תנאי ההתחלה. למה? כן, כל הפתרונות האלה שקולים. C ו-D לא יהיו אותו דבר? מה? C ו-D לא יהיו שווים? לא בהכרח. שוב, כאילו אני אתן לכם את הצורה הכי כללית של פתרון. את הקבוע אתם תצטרכו למצוא מתוך תנאי ההתחלה. למה הפתרון הראשון? בפתרון הראשון, כי יש לי כאן סכום של סינוס וקוסינוס, והיחסים בין הקבועים שמכפילים אותם, הם אלה שיתנו לי כאילו את הפאזה ההתחלתית של הפתרון. כן, אז אני לא צריכה הפאזה בתוך הקוסינוסים והסינוסים, אבל כאן, מכיוון שיש לי רק פונקציה אחת שתביא לי את כל הפתרון, אני חייבת להתייחס גם לקבוע שמכפיל אותם, וגם לפאזה ההתחלתית שלה. אוקיי, שאלות עד כאן בינתיים? אוקיי, עכשיו בואו נתייחס למה קורה אם x0 שלי לא נמצא בראשית. מה שאני אקבל זה איזושהי משוואה מהצורה הזאת, mx200
שווה למינוס K של X מינוס XX. האם כאן אתם יכולים בשלוף לנחש מה הפתרון? יכול להיות שכן, אבל אני אכווין אתכם למקרה של מה קורה אם לא. אנחנו נרצה להגיע בחזרה לצורה כמו המשוואה הזאת. המשוואה הזאת נקראת משוואה דיפרנציאלית הומוגנית, כי אין לי כאן קבועים. יש לי רק את הפונקציה X ואת הנגזרת שלה, אבל אין לי שום קבועים נוספים. במקרה הזה יש לי עוד קבוע שנכנס פנימה. באותה מידה, אם למשל היה לי קפיץ שתלוי מהתקרה, והייתה מחוברת אליו איזושהי מסה כאן. הייתה לי כאן תרומה נוספת של כוח הכבידה. אז היה נוסף לי כאן עוד איזשהו איבר קבוע, שלא תלוי ב-X ולא תלוי בנגזרות של X, והייתי צריכה להבין איך להשתמש בו. אז תמיד כשיש לי משוואה כזאת, אני רוצה להגיע בחזרה לצורה ההומוגנית שלה, ואני אעשה את זה על ידי החלפת משתנים. אוקיי? אני אגדיר איזשהו משתנה חדש X כובע, שיהיה שווה ל-X מינוס X אפס, בגזירה פעמיים x0 הולך ליפול עם q קבוע, אז אני אקבל שהנגזרת השנייה של x גג היא שווה בדיוק לנגזרת השנייה של x, וכשאני אציב את זה עכשיו בתוך המד הלא הומוגנית שקיבלתי כאן, אני אקבל את המשוואה mx גג 200 שווה למינוס kx גג, נכון? את המשוואה ההומוגנית הזאת אני כבר מכירה, אני יודעת איך לפתור אותה. ומה הצעת? איפה הצעת? בחזרה במשוואה הזאת. אז את המשוואה הזאת אני כבר יודעת איך לפתור, אני יודעת לנחש פתרון עבור x גל, שיהיה a קוסינוס אומגה t ועוד b סינוס אומגה t, ונשאר לי רק לחזור חזרה ל-x המקורי, כי הוא בסופו של דבר מה שאני רוצה למצוא. אז אני יודעת ש-x שווה לי ל-x גל ועוד x0, אז x של t יהיה שווה ל-a קוסינוס אומגה t ועוד b סינוס אומגה t ועוד x0. אוקיי? ככה אני מתנהלת אם יש לי גם איזשהו קבוע שנכנס לי לתוך המשוואה. מעבר משתנים, פתרון של המשוואה ההומוגנית, ואז רק בסוף לחזור ל-x תהיה מקום. יושב טוב, שאלות? כן, יש לי שאלה. כן. לא הבנתי למה הוספת את ה-X0 דווקא בסוף. בסוף? כאילו, לא השאלה על המיקום, השאלה למה הוספת אותו. למה הוספתי אותו? כי מצאתי את X גל, אבל זה לא באמת התנועה של הגוף שלי. התנועה של הגוף שלי זה X של T, ואותו אני רוצה למצוא. כדי להצליח לפשט את הפתרון המתמטי של המשוואה, עברתי ל-X גל, אבל זה עדיין לא באמת התנועה האמיתית של הגוף שלי. אני חייבת לחזור אחורה ל-X האמיתי, כי הוא ממש נותן לי את התנועה של הגוף. אוקיי, הבנתי. עוד שאלות? כן. חייבים בסוף להקציב את ה-X המקורי? כן, אתה צריך לחזור ל-X המקורי כדי להבין איך להכניס את תנאי ההתחלה שלך למשל. כי אם למשל אומרים לך, הגוף מתחיל מ-X שווה ל-0, זה לא X גל שווה ל-0, זה X שווה ל-0. אתה יכול, אבל נראה לי כבר יהיה לך יותר פשוט לחזור ל-X המקורי. בבקשה. אוקיי, עוד כמה הערות. טוב, אז עכשיו אני רוצה גם שנסתכל על היחסים בין המיקום, המהירות והתאוצה בקפיץ. אז קודם כל נסתכל פה על המיקום, אחרי זה על המהירות, ודאי בסוף בסוף על התאוצה. ונניח שבפתרון שלנו הקוסינוס התאפס והמיקום שלנו הולך ממש לפיסינוס. אוקיי, אז יהיה לנו כאן התנהגות יפה של סינוס, ואנחנו רוצים לראות מה יקרה עבור המהירות והתאוצה, זה כל מיני נקודות מעניינות. אוקיי, אז קודם כל, אם המיקום שלי מתנהג כמו סינוס, איך המהירות שלי תתנהג? כמו קוסינוס. כמו קוסינוס, מעולה. אז אם המיקום שלי מתחיל מ-0, המהירות שלי מתחילה בנקודת המקסימום שלו. אוקיי, ומכאן
היא תרד, תגיע למינימום, תעלה. תעלה, תגיע למקסימום, וככה הלאה. אוקיי? אז כשהמיקום שלי מגיע לנקודת המקסימום שלו, המהירות מתאפסת. הגיוני, נכון? כי הקפיץ, המסה, תברח כמה שיותר רחוק, עד שהיא מגיעה למתיחה המקסימלית של הקפיץ, שם היא תיאחסה רגעית, ואחרי זה הקפיץ כבר ימשוך אותה בחזרה. אוקיי? כשהמיקום מגיע לנקודת המקסימום, לפני זה, כשהמיקום חוזר לאפס. ב-9. אוקיי. אז כשהמיקום חוזר חזרה לאורך הרפוי, מבחינתנו כאן זה אפס, מה קורה למהירות שלי? מקסימלית. מקסימלית לכיוון השלילי במקרה הזה, נכון? כי אני חוזרת מהמרחק המקסימלי, אולי אז באמת הגעתי לנקודת מינימום, ואחרי זה אתם יכולים כבר להניח שהכל חוזר על עצמו, שהמסה שהיא תלך הכי רחוק לכיוון השלילי, המהירות שוב תתאפס, ואחרי זה כשהמסה תחזור עוד פעם לנקודת האפס, אני אגיע למהירות המקסימלית, אבל הפעם ימין. ובסופו של דבר תהיה לי תנודה הלוך וחזור, שכשהמסה שלי מגיעה לאורך הרפוי, במקרה הזה אפס, המהירות שלי מקסימלית, ימין או שמאל. אוקיי, עכשיו מה קורה מבחינת התאוצה? כמו איזה פונקציה היא תתנהג לי? מינוס של ה... מינוס של סינוס, מעולה. אז אם כאן זה היה סינוס, כאן זה הולך להיות מינוס. אוקיי, אז באמת אני רואה שיש לי כאן קשר בין המיקום לבין התאוצה רק בסימנים הפוכים. כשהמרחק של המסה שלי מנקודת שיווי המשקל הוא אפס, גם התאוצה שלי היא אפס כי אין שום כוח שהקפיץ מפעיל לי על המסה. מצד שני, כשאני מגיעה למרחק המקסימלי של המתיחה של הקפיץ, אז יש לי תאוצה מקסימלית, אבל הכיוון השלילי, כי הקפיץ מושך אותי חזרה לנקודת שיווי המשקל. לעומת זאת, אם אני נמצאת במרחק המקסימלי לכיוון השלילי, תהיה לי תאוצה מקסימלית, אבל הכיוון החיובי, כי הקפיץ עוד פעם רוצה להחזיר את המסה לכיוון נקודת שיווי המשקל. שאלות על זה? או שיושב לכם טוב? מעולה. אז אנחנו הולכים להתחיל בתרגיל ראשון. שהוא מופיע אצלכם בתור תרגיל אחד. טוב, אז שאלה אחת. יש לנו צעצוע, רובה צעצוע, כאשר מסה, סליחה, בוכנה, ברובה צעצוע, היא M קטנה. תוכלי לכתוב קצת יותר גדול, אנחנו בקושר רואים. כן. תודה. שנייה, אז אני גם אכתוב לכם, תגידו לי אם האדום רואים אותו טוב. אז יש לנו כאן את מסת הבוכנה ברובצעצוע. בוכנה. אני תכף אסרטט לכם ונראה בדיוק מה זה כל החלק. אז מסת הבוכנה ברובצעצוע היא M קטנה. קבוע קפיץ של הרובה הוא K. יורים מהרובה כדור בעל מסה M גדולה, כך שבשלב הטעינה לבריאות הבוכנה נמצאת במרחק L ממצב שיווי המשקל. מהי מהירות הכדור כאשר
מאבד מגע עם הבלחת שלו. אז עכשיו נסרטט את הכל ככה שנבין מה בעצם קורה לנו כאן בשאלה. אז יש לנו איזשהו רובה צעצוע שיש לו קנה. לחלק האחורי של הקנה הזה מדבר לנו איזשהו קפיץ שמחובר בקצה לבוכנה. וזה בעצם איזושהי חתיכה שנמצאת בקצה של הקפיץ, והיא תדחוף לנו את כל מה שימצא לנו בתוך הקנה. והחלק הזה יכול ללכת אחורה וקדימה ולדחוף את מה שיש בקנה. המסה של החלק הזה, של הבוכנה, זה N קטנה. ועכשיו אנחנו הולכים... רגע? עכשיו אנחנו הולכים לטעון פנים הכדור, על איזה דחיסה של הקפיץ, ואנחנו בעצם דוחפים את הבוכנה אחורה, ובצמוד אליה אנחנו שמים עכשיו כדור עם מסה N גדולה. טוב, בטעינה של הכדור, זה בעצם נקודת שיווי המשקל שלנו. אנחנו הזזנו את הבוכנה מרחק אל שמאלה, אוקיי? אז נעשה את זה ככה. באיזה צורה הזזנו? מה? הזזנו בצורה שרירותית כאילו, שאנחנו לא יודעים מה... לא, זה לא שרירותי, כי אני יודעת בהכרח שאנחנו דוחסים את הקפיץ. אם היינו מותחים אותו, הכדור לא היה נורא, נכון? הקפיץ פשוט היה חוזר אחורה ואולי היה יורד לנו את הכדור. אז אנחנו יודעים בהכרח שבטעינה, הבוכנה נדחסת עם הקפיץ אחורה. אנחנו יודעים באיזה, כאילו, באיזה אורך היא נדחסת? כן, נתון לנו. שבשלב הטעינה, הבוכנה נמצאת במרחק L ממצב שיווי המשקל. N? אל. תודה. בבקשה. כן, זה המרחק הזה. והנקודה הזאת זה נקודת שיווי המשקל. עכשיו, הייתה כאן שאלה? בהכרח אפשר לפתור את זה עם אנרגיות, אנחנו נפתור את זה עם אנרגיות, אבל כרגע עדיין לא הגענו לשם, אנחנו קודם עוברים שלב שלב, ועדיין אנחנו בשיקולי כוחות. נכון? כן. אפשר לעשות את זה משיקולי אנרגיה, ואתה צודק, האנרגיה שעבורה בקפיץ, זה האנרגיה שהולכת להיות לנו בסוף, אבל אנחנו עדיין לא יודעים מה זה אנרגיה כביכול, אז אנחנו עדיין לא חוזרים את זה עם אנרגיות, אלא רק עם כוחות. הייתה כאן שאלה גם? סבבה. טוב, אז אני אתחיל משאלה ראשונה. מה לדעתכם הרגע שבו הכדור מאבד את המגע עם הבוכנה? מתי זה יקרה? שהוא יהיה... אז אתם אומרים שכאשר הוא יהיה הכי מתוח שיכול להיות, רק אז הוא מאבד מגע עם הכדור, הוא בעצם התחיל לחזור אחורה, והכדור ימשיך לבד, נכון? יש עוד טענה? לדעתי זה שהיום הוא מקסימלי, כלומר, יש שווה אפס. אוקיי, אז כאן אנחנו מדברים על אורך מקסימלי, ויש לנו טענה נוספת, שכאשר המהירות של הבוכנה המקסימלית... אז הוא מאבד מגע עם הכדור. אוקיי, אז מתוך שני הטענות האלה, הטענה הנכונה היא הטענה השנייה. זה בסדר? בכוונה כאילו ביקשתי את שני הטענות, גם אם הייתם אומרים רק את זה, הייתי שואלת אם יש עוד מישהו שחושב אחרת. והסיבה היא שברגע שהבוכנה עוברת את נקודת שיווי המשקל, הקפיץ מתחיל למשוך אותה אחורה. אוקיי? הוא יתחיל להאט את המהירות שלה, אבל אין שום סיבה שגם הכדור יאט את המהירות שלה. כי אין שום דבר שמצמיד אותה מימינה. רק משמאל הבוכנה דוחפת את הכדור החוצה. אבל ברגע שהבוכנה תתחיל להאט, הכדור ימשיך באותה מהירות מקסימלית שהוא קיבל מהבוכנה, והם יתנתקו אחד מהשני. להפך, הוא לא ימשיך, הוא יאט אפילו. לא, אין לי תרבות שלך. הכדור ימשיך במהירות המקסימלית שהבוכנה דחפה אותו אליו, והבוכנה תתחיל להאט חזרה. עכשיו, מתי זה קורה? באיזה מיקום של הבוכנה אנחנו מגיעים למהירות המקסימלית? שווה לאפס, x0.
בדיוק, כשאנחנו נגיע לנקודת שיווי המשקל, שמבחינתנו זה הולך להיות x שווה ל-x. אוקיי, את הדבר הזה... את יכולה להסביר את זה שוב? כן, רק שנייה. הדבר הזה קורה בנקודת שיווי המשקל. אוקיי. ברגע שדחסנו את הקפיץ, טענו את הרובה, הוא עכשיו דחוס, הבוטנה הולכת להידחף ימינה ולדחוף יחד איתה את הקפיץ. כל עוד אנחנו משמאל לנקודת שיווי המשקל, הקפיץ עדיין מפעיל כוח על הבוטנה ועל הכדור ומאיץ את שניהם. המהירות של שניהם הולכת לגדול עוד ועוד. ברגע שהבוטנה עוברת את נקודת שיווי המשקל, הקפיץ הולך להפוך את כיוון הכוח שהוא מפעיל עליה. ובמקום לדחוף אותה ולגרום למהירות שלה לגדול, הוא יתחיל למשוך אותה חזרה ולהקטין את המהירות של הבוכנה. עכשיו, הבוכנה תתחיל להאט, אבל הכדור לא בהכרח, נכון? אין לנו שום דבק שמדביק לנו את הכדור לבוכנה, שום דבר שתושר אותו. אז הוא ימשיך לנוע במהירות שלו, ורק הבוכנה תימשך חזרה אחורה. אוקיי? ובנקודה הזאת, הבוכנה והכדור יעבדו מגע. אוקיי. אז זה בעצם היה הרעיון היותר בעייתי של השאלה, להבין מתי הכדור יאבד מגע עם הבוכנה. ועכשיו נשאר לנו רק להבין איך המיקום של הבוכנה הולך להשתנות, מתי אנחנו מקבלים את המהירות המקסימלית של הבוכנה בפעם הראשונה, למצוא את הזמן שבו זה קורה, ומתוך זה גם את המהירות המקסימלית עצמה. אוקיי? אז קודם כל, בואו נתחיל בכתיבת המשוואה כוח שלנו בעצם. אז הכוח שלנו הוא מינוס K כפול X פשוט, במקרה הזה, נכון? X זה פשוט הקורדינטה של הבוכנה. ולמה הדבר הזה שווה לי? MX. כרגע לא, כי אני הולכת להגדיר את הראשית שלי בנקודת שיווי המשקל. אוקיי? הדבר הזה זה X שווה ל-0 מבחינת X. ו-MA. איזה M? אני מכווינה איתם? M ועוד M. בדיוק. ה-M הקטנה ועוד ה-M הגדולה. אוקיי? כי כרגע הם נעות לי ביחד, הם כאילו מסה אחת ענקית ששווה ל-M קטנה ועוד M גדולה. כל הדבר הזה, כפול X דוטל. אוקיי. אז עכשיו, בוא נגיע לצורה של אוסילטור הורמוני שיהיה לנו נוח לפתור. אז X דוטל שווה לי למינוס K. מה? כאן זה עובד צעצוע, אז אנחנו לא רוצים לפוצץ שום דבר ולהרוג אף אחד. בסופו של דבר אתה צודק, ברובי אמיתי מה שקורה, יש כאן תגובה כימית של פיצוץ, שהיא דוחקת את הכדור בבת אחת החוצה, אבל זה פשוט מקור שונה של כוח. זה פשוט במקור מקפיץ, יהיה לנו איזשהו פיצוץ. אז אם יש לי קפיץ עם... מקדם פיץ חזק מספיק, אני יכול לעשות רובה שיעבוד כמו רובה עם פיץ? כן, סליחה. כרגע אכפת לי רק מהאיץ של הבוכנה, וגם מבחינתי כל המערכת הזאת היא נכנית. אז מבחינתי ברגע שהכדור והבוכנה נעים ביחד, יש להם קורדינטת X ספציפית אחת, ורק אליה אני מתייחס. ברגע שאנחנו עוברים את הרגע שבו המהירות של הבוכנה המקסימלית, היא מתחילה כבר להאט, ואין שום סיבה שגם הכדור יהיה, הוא פשוט ימשיך במהירות שלו. אז אם הם היו ביחד, והכדור ממשיך לנוע במהירות גבוהה, אבל הבוכנה מתחילה להאט, הם יתרדו. כי אני יודעת שברגע שהבוכנה שלי, ברגע שהבוכנה תעבור את נקודת שיווי המשקל, הכוח שפועל על הבוכנה כבר יהיה לכיוון השלילי. אוקיי? כל עוד היא הייתה לפני זה, הכוח פועל לכיוון החיובי ומאיץ אותה. ברגע שהיא עוברת את נקודת שיווי המשקל, הקפיץ מאט אותה. גז הבוכנה הולכת להאט, בינתיים הכדור ממשיך באותה מהירות גבוהה שהייתה. אז הוא עוקף את הבוכנה. לנקודת שיווי המשקל היא לא פעם.
לא, כן, אני מגדירה את X שווה ל-0 בתור נקודת שיפול המשקל שלי, זה הנקודה שבה הכוח בתאוצה מתאפסות, ברגע שהבוכנה עוברת את הנקודה הזאת אפילו בקצת, הקפיץ כבר מושך אותה חזרה. טוב, אז בוא נעבוד על כאן fx דו 2, זה שווה למינוס k חלקי m קטנה ועוד m גדולה x, איזה ניחוד אני יכולה, איזה פתרון אני יכולה לתת כאן? מה? אוקיי, בעצם סכום של סינוס וקוסינוס, נכון, עם המקדמים, כאשר אומגה יהיה שווה לשורש של k חלקי m ועוד m גדולה. אוקיי? אז הפתרון שלי הולך להיות איזשהו a קוסינוס של שורש k חלקי m קטנה ועוד m גדולה t, ועוד d סינוס במקרה הספציפי הזה אנחנו באמת יכולים לכתוב רק את קוסינוס, אבל זה כבר די הסתה מתוך תנאי ההתחלה. אני רוצה לנחש את הפתרון הכללי הנכון, ואז מתוך תנאי ההתחלה באמת למצוא בנפרד את A ולמצוא את B ולראות מה מתאפס. נכון, אבל בוא נגיד הפתרון המלא שלב אחרי שלב זה קודם לנחש באופן כללי סכום של קוסינוס וסינוס, ורק אז להבין אם אנחנו יכולים להפעיל את אחד מהפתרונות. מותר, צריך לנמק, וכרגע אנחנו עדיין בשלב שאנחנו לומדים למה אנחנו יכולים אפשר לנמק לשלב את הקוסינוס. אוקיי? תכף תראו בדיוק איך דברים. אוקיי, אז זה הפתרון הכללי שניחשתי, ונשאר לי למצוא את הקבועים A ו-B הספציפיים עבור השאלה שלנו. אז את זה אנחנו נמצא מתוך תנאי ההתחלה, שהם התנאי ההתחלה שיש לי כאן בשאלה. תנאי ההתחלה הראשון שהמיקום ב-T שווה ל-0 הוא מינוס L, נכון? כי הבוכנה שלי נדחסה למרחק של מנקודת שיבוע המשקל. ותנאי שני, שהמהירות בזמן T שווה ל-0 היא 0, כי כל המערכת הזאת שוחררה ממנוחה. אז גם הבוכנה שלי התחילה את התנועה שלה ממנוחה. עכשיו, בדרך כלל נוח יותר לעבוד קודם כל עם התנאי שמאפס לי משהו, אז אנחנו בשביל זה נגזור עכשיו את x שמצאנו, ככה שנקבל את x דוט של t ששווה לשורש k חלקי m קטנה ועוד m גדולה, כפול מינוס a... x דוט של מה? שוב? x דוט של מה? מה כתוב שם? x דוט של t. אוקיי, אז השורש k חלקי m קטנה ועוד m גדולה יוצא לי החוצה על שני האיברים, ובתוך הסוגריים יהיה לי מינוס a סינוס של שורש k חלקי m קטנה ועוד m גדולה t, ועוד b קוסינוס של שורש k חלקי m קטנה ועוד m גדולה t. עכשיו בוא נציב t שווה ל-0, אז x דוט של t שווה ל-0 צריך להיות שווה ל-0. עניין של נוחות, אני לא אוהבת לעבוד עם קוסינוס ועוד סינוס, אפשר היה לעבוד גם עם קוסינוס עם פי. אוקיי, אז אני יודעת שהמהירות התחלתית היא 0, ועכשיו אני הולכת להציב פה t שווה ל-0, אז אני אקבל כאן את שורש k חלקי m ועוד m גדולה, כפול מינוס a סינוס 0 ועוד b קוסינוס 0. סינוס 0 נותן לי 0, ואני נשארת בסך הכל עם שורש k חלקי m קטנה ועוד m גדולה, כפול b כפול 1 שווה ל-0,
והמשוואה הזאת נכונה, אך ורק אם b של x בעצמו הולך להיות שווה ל-x. כן, אז כבר מצאתי קבוע אחד שאני יכולה להציב, ואני יכולה למחוק כאן את הסרטוטים, או שאתם עדיין תסתכלו את זה? למה x ב-t0 מינוס l? זה? כן. אוקיי, אני אשאיר לכם את הסרטוטים האלה למינוס l. אוקיי, למה x ב-t שווה ל-0 שווה למינוס l? בגלל שזה נתון לי בשאלה. אומרים לי שבשלב הטעינה, בעצם ב-t שווה ל-0, הבוכנה נמצאת במרחק l ממצב שיווי המשקל. אוקיי, זה אומר שדחסו לי את הבוכנה במרחק l ביחס לשיווי המשקל, אז הדבר הזה הוא l, וזה x שווה ל-0 מבחינתי, אז הנקודה של הבוכנה זה מינוס l. אז מצאנו עכשיו את b שווה ל-0, במילים אחרות, x של t שלי שווה רק ל-a קוסינוס של שורש k, של k m קטנה ועוד m גדולה t, ונשאר לי עכשיו למצוא למה a שווה. אז את זה אני אמצא מתוך הצבה של תנאי ההתחלה הראשון, אז אני יודעת שכאשר t שווה ל-0, או במילים אחרות a של קוסינוס 0, המהירות שווה, סליחה, המיקום שווה למינוס L, או במינוס אחרות, A שווה למינוס L. אז מצאתי את B, מצאתי את A, ואני יכולה להגיע לפתרון המלא לחלוטין של X של T שווה למינוס L קוסינוס שורש k חלקי m קטנה ועוד m גדולה, t. וכאן אין לי שום משתנה שאני לא יודעת מה הוא. אז אין לו שזה m. אוקיי? אז זה הפתרון המלא שלי, שאני הולכת למחוק עכשיו את הדבר הזה. ועכשיו נשארו לי שני דברים אחרונים לעשות. דבר ראשון, להבין באיזה זמן x של t שווה ל-0 בפעם הראשונה. אוקיי? מתי בפעם הראשונה? הבוכנה חוזרת לנקודת שיווי המשקל שלה, שמה היא מקבלת את המהירות המקסימלית שלה, ואז מתוך ההצבה של הזמן הזה במשוואה של המהירות, אני יכולה גם למצוא מה המהירות המקסימלית שהבוכנה והכדור מגיעים אליהם, ואז הכדור ימשיך באותה מהירות הלאה, אחרי שהוא מתנתק מהבוכנה. הדבר השני, אחרי שמצאתי את הזמן שבו הבוכנה חוזרת לנקודת שיווי המשקל, אני צריכה למצוא מה המהירות המקסימלית שהבוכנה והכדור מקבלים שם. אז נמצא מתי x של t מתאפס, x של t שווה ל-0, שווה למינוס l קוסינוס של שורש k חלקי m ועוד m גדולה כפול t, כדי שהאגף הימני שלי יהיה שווה ל-0, הקוסינוס שלי צריך להתאפס, וזה קורה כשהארגומנט הפנימי שווה לפאי חלקי 2 ועוד מספר שלם של פאי. נכון? אז שורש של k חלקי m קטנה ועוד m גדולה t צריך להיות שווה לפאי חלקי 2 ועוד פאי n. מעניין אותי רק הפעם הראשונה שבה הבוכנה מגיעה לנקודת שיווי המשקל. נכון, בסופו של דבר הבוכנה הולכת לעשות איזושהי תנודה מחזורית והרמונית ולעבור הרבה פעמים את נקודה x שווה ל-0. נעביר אותי רק הפעם הראשונה שזה קורה, או במים אחרות, n שווה ל-0. אז בפעם הראשונה שהבוכנה מגיעה לשיווי משקל, n שווה לי ל-0. כן, הייתה שאלה? איזה חלק אחרון? איך הגעתי מכאן איתך? אוקיי, הגעתי לפתרון הכללי והספציפי עבור הבעיה שלי. עכשיו מעניין אותי מתי הבוכנה מגיעה בפעם הראשונה לנקודת שיווי המשקל. למה? כי דיברנו על זה שכשהיא מגיעה לנקודת שיווי המשקל, בדיוק, ואז הכדור מתנתק מהבוכנה. שזה הזמן שמעניין. ואז הכדור נשאר בוכנה. בדיוק. עד עכשיו הוא קיבל איזושהי תרוצה בגלל שהוא היה צמוד לבוכנה, מהרגע הזה הוא מתנתק, והמהירות שהוא הגיע אליה עד עכשיו זה המהירות שאיתה הוא ימשיך. אז אם אני רוצה לדעת מה המהירות שבה הכדור נורא, אני חייבת למצוא את הזמן שבו הבוכנה חוזרת לנקודת שבו המשקל. כן. לא אמרת, זה גם רבע,
כאילו חצי מחזור ייקח לו עד שהוא ייצר בצד השני, אז כדי להגיע לנקודת שיווי המשקל זה רבע מהמחזור. אוקיי, אז אני לוקחת n שווה ל-0, ואז אני מקבלת ש-t, שזה הזמן שהבוכנה חוזרת לנקודת שיווי המשקל, זה פאי חלקי 2 כפול שורש m קטנה ועוד m גדולה חלקי k. ועכשיו את הזמן הזה אני הולכת להציב בתוך המהירות. אוקיי? אז הביטוי למהירות שמצאתי זה הדבר הזה, אבל b שווה ל-0. אז כל החלק השני הזה מתאפס לי. מצאנו את b שווה ל-0. אז הביטוי למהירות זה שורש k חלקי m ועוד m כפול מינוס של מינוס l סינוס שורש k חלקי m ועוד m d. ועכשיו אנחנו רוצים למצוא את המהירות בזמן t שבו הבוכנה מגיעה לנקודת שיווי המשקל. אז נציב את m שמצאנו כאן, אז פשוט l כפול שורש k חלקי m קטנה ועוד n גדולה, כפול סינוס של שורש k חלקי n קטנה ועוד n גדולה, כפול פאי חלקי 2, כפול שורש m קטנה ועוד n גדולה חלקי k. השורש הזה והשורש הזה מצטמצמים לנו, כי הם בדיוק הופכים. סינוס פאי חלקי 2 נותן לנו פשוט 1, אז כל הדבר הזה שווה פשוט ל-1, ואנחנו מקבלים שהמהירות של הכדור ברגע ההתנתקות וגם אחר כך שווה ל-L כפול שורש K חלקי M קטנה ועוד M גדולה. ובזה סיימנו את התרגיל. תוכלי לחזור איך ידעת שה-X0 זה מינוס L? X, איפה? זה? מחקתי זה כבר, אבל אמרת שכאשר T שווה 0, אז X0 שווה למינוס L. אתה מדבר על זמן ההתחלה. זה מתוך השאלה. נותנים לי שבזמן, ברגע הטעינה, הבוכנה נמצאת במרחק L ממצב שיווי המשקל, אז קודם כל, בגלל שזה טעינה, בהכרח מדובר על קיבוץ של הקפיץ. אוקיי? הבוכנה הולכת שמאלה מנקודת שיווי המשקל, ואומרים לי שהמרחק הזה שהיא זזה שמאל זה L. אז בסך הכל, המיקום ההתחלתי של הבוכנה היא מינוס L. תודה. רק תוכלי להגיד איפה מקמת את המערכת צירים בהתחלה, כאילו, מה המערכת צירים פה? הראשית x שווה ל-0 זה בנקודת שיווי המשקל, בתכלס כאן מעניין אותי רק ציר x, כי אין לי שום תנועה בציר y. אז ציר x הולך בכיוון החיובי כאן, והראשית x שווה ל-0 זה בנקודת שיווי המשקל של הבוכנה. תודה. אפשר להגיד איזה משוואה אחת, חצי קייל בריבוע שוב, אנחנו לא עושים את זה כרגע לפי אנרגיות. אפשר לעשות את זה, זה יהיה הרבה יותר קל, אבל כרגע אנחנו לא יודעים לעשות את זה. אנחנו לא יודעים מה זה אנרגיה, מעולם לא למדנו את זה, למדנו את זה בתיכון, אבל מעולם לא... פעם לא עשינו 5 יחידות בתיכון, אוקיי? אפשר לעשות את זה עם אנרגיה? אנחנו כרגע לא עושים את זה, נעשה את זה בהמשך. היו עוד שאלות? את יכולה להסביר עוד פעם את הלמה במהירות למה במהירות? אמרת שבמהירות שבנקודה שבה המשקל הבוכנה קבוע הקפיץ יחזור אחורה יתחיל למשוך חזרה את הבוכנה.
לא, לא, זה לא הנקודה המקסימלית אליה הקפיץ ממשיך, אלא זו הנקודה שבה הכוח משנה את הכיוון שלו. אוקיי, זו הנקודה של האורך הרצוי של הקפיץ. אבל זה מתחילה להעט? בדיוק, ברגע שהקפיץ עובר את האורך הרצוי שלו, הוא נמתח. ואז הוא רוצה להתנגד למתיחה הזאת. אז עדיין תמשיך קדימה, אבל פשוט יותר לאט מהזה בדיוק. בדיוק. הבוכנה עוברת את נקודת שיווי המשקל עם איזושהי מהירות. אז גם כשהקפיץ מתחיל להפעיל כוח או תאוצה לכיוון השלילי, הוא רק יעט את המהירות שלה, אבל היא עדיין חיובית. ייקח זמן עד שהיא תגיע לאפס. סבבה. אז אם יש עוד שאלות, אתם מוזמנים לשאול את זה בסוף, ואנחנו כבר ננסה להתקדם הלאה. אוקיי. אז התרגיל הבא שלנו הוא תרגיל 3. אוקיי, עכשיו תרגיל 3, יש לנו שני קפיצים עם קבועי קפיץ K1 ו-K2. שימו לב, קבועי הקפיץ האלה יכולים להיות שונים כאשר הם מחוברים כמו בציור, אני תכף אצרטט את זה. הוכיחו כי ניתן להחליף את שני הקפיצים בקפיץ אחד עם קבוע קפיץ K אפקטיבי שווה ל-1 חלקי 1 חלקי K1 ועוד 1 חלקי K2. אוקיי, אז מה שקורה זה ככה. אז יש לנו, שנייה אני אצטט את הכל ונעבור על הכל. אוקיי, אז המערכת שלנו בנויה ככה. יש לנו איזשהו קפיץ אחד עם קבוע קפיץ K1 והמתיחה שלו היא X1. לקצה של הקפיץ הזה מחובר לנו עכשיו עוד קפיץ עם קבוע קפיץ K2. מה זה X1 זה הבנתי? X1 זה המתיחה של הקפיץ הראשון. הוא מתוח לתלמיד, זה לא משנה, X1 זה פשוט הגודל של המתיחה, זה יכול להיות גם גודל שלילי ואז מדובר בקפיצה. אבל זה המשתנה שמתאר לנו את המתיחה או התפוסה של... תלוי. כן, כשאנחנו אומרים מתיחה, אנחנו מתכוונים גם למתיחה שלילית. אוקיי, אז כאן מחובר לנו עכשיו קפיץ שני עם קבוע K2, והמתיחה או התפיסה שלו מסומנת עכשיו עם X2, ופה בקצה מחוברת לנו איזושהי מסה M. אנחנו רוצים עכשיו להמיר את המערכת הזאת למערכת חדשה, שבה יש לנו רק קפיץ אחד ארוך יותר, עם קבוע קפיץ K-אפקטיבי, שיהיה מחובר לנו לאותה מסה M, ואנחנו רוצים ששתי המערכות האלה יהיו זהות לחלוטין מבחינת התנועה של המסה M. אוקיי? ואז השאלה, למה K-אפקטיבי הזה צריך להיות שווה כדי ששתי המערכות יהיו זהות? כן. יש לנו את המערכת הראשונה הזאת. אוקיי? קפיץ ראשון עם קבוע קפיץ K1, ומשתנה X1 שמתאר לנו את המתיחה או הדחיסה של הקפיץ הזה. לקצה של הקפיץ, הראשון מחובר לנו עכשיו קפיץ שני, עם קבוע קפיץ K2, ומשתנה X2 שמתאר לנו את המתיחה או הדחיסה של הקפיץ הזה. ולקצה שלו מחוברת לנו מסה M. הן משפיעות אחת על השנייה, אבל X1 ו-X2 מתייחסים רק למתיחה ולדחיסה של הקפיצים הספציפיים שלו. עכשיו, שנייה, את המערכת הזאת אנחנו רוצים להמיר עכשיו במערכת חדשה עם קפיץ אחד. השאלה היא, מה צריך להיות קבוע הקפיץ של המערכת הזאת כדי ששתי המערכות האלה יהיו זהות לחלוטין מבחינת התנועה של המסה M? כן, הייתה שאלה? כן, יש לך K1, K2 ומה K3? מה כתוב שם? K-אפקטיבי, EFF. ועוד שאלה. במשוואה מצד ימין, זה פלוס או מינוס? פה? פלוס. כן, תודה. אוקיי,
אם למדתם זה מעולה, אנחנו רוצים אבל עכשיו לעשות את זה ממש לשלב ולהבין מה, איך לעשות את זה. טוב, אז בואו נראה עכשיו איך אנחנו עושים את זה. הדרך שבה אנחנו הולכים לפתור את התרגיל הזה, זה כל פעם להגדיר איזושהי קופסה שאנחנו שמים על חלק מסוים במערכת ולהסתכל רק מה קורה בתוך הקופסה הזאת. ואנחנו כל פעם נכניס חלקים אחרים לתוך הקופסה הזאת, ומתוך זה לבנה את המשוואות שלנו. אז שלב ראשון, אנחנו הולכים להסתכל רק על המסה ועל הקפיץ K2, אוקיי? אנחנו הולכים לבנות את הקופסה שלנו כאן, ולראות אך ורק מה קורה פה בפנים. למה אנחנו יכולים לעשות את זה? כי אנחנו נתעניין בתנועה של המסה M, והיא מרגישה אך ורק את הקפיץ K2. היא לא יודעת מה קורה בהמשך שמחובר כאן קפיץ K1, לא מעניין אותה. היא יודעת רק מה מחובר ישר אליה. אוקיי? אני נמתח את K2 עד שאני לא אגיע למקסימום שלו, K1 לא ינתח? אם אני מתפסת את הנקודה כאן של K1 ונגיד מותחת את זה, אבל מחזיקה את זה במקום, לא משנה עכשיו מה אני עושה עם K2, זה לא ישפיע על התנועה של ה... כאילו K1 לא תשפיע על התנועה של המסה. ברור שבנקודת מבט כללית שני הקפיצים משפיעים על התנועה של המסה, אבל המסה רואה רק את ההשפעה של K2 עליו. לא, K2, שנייה, הקבועים לא מושפעים אחד מהשני, הם מתארים את הקפיצים עצמם. גם ה-X2 ו-X1, שוב, לא מושפעים אחד מהשני. התנועה הכוללת תהיה מושפעת מהתנועה היחסית שלהם. כאילו אם K1 ימתח יותר, אז הוא יתרום לי איזושהי תנועה למסה M, אבל המסה M לא רואה את זה ישירות. הכל עובר רק דרך המגע שלה לקפיץ K2. היא הדבר היחיד שהיא רואה, אוקיי? אז כרגע אנחנו מסתכלים רק בתוך הקופסה הזאת ורואים מה קורה שם. כדי להבין את התרומה של K1, אנחנו אחר כך נשים את הקופסה שלנו במקום אחר. פשוט כאילו חיבור בטור של... של שני קפיצים. אם אני מחבר על זה שני קפיצים, כמה קפיצים אחד אחרי השני, פשוט אני יכול להחליט את המקפיץ עם הממוצע ההרמוני? זה לא ממוצע ההרמוני, אבל... למה לא? בדיוק אני צריך לממוצע ההרמוני. אז אני לא זוכרת מה נדבר על הממוצע ההרמוני. אז זה ממוצע ההרמוני כשאין? שוב, אני לא זוכרת שאתה נדבר על הממוצע ההרמוני. אבל כן, זה הנוסף. טוב, אז קודם כל, כשאני מסתכלת על מקרה אחד, יש לי כאן אך ורק את המסה שלי M, שמחוברת לקפיץ K2 עם התנועה של X2. הכוח היחיד שפועל לי כאן על המסה, זה כוח המתיחות T, שהקפיץ שלי מפעיל על המסה. אוקיי, נקרא לו T1. אז אם אני בונה עכשיו את משוואת הרמות, T1 שבועל לי על המסה M, הולך להיות שווה למינוס K2, X2. אוקיי, משוואה ראשונה, פשוטה. מקרה ראשון. עכשיו מקרה שני. אני הולכת עדיין להגדיר את הקופסה שלי על שתי המסות האלה, אבל עכשיו אני הולכת כביכול לסגור אותה. להסתכל על זה בתור קופסה שחורה שאני לא יודעת מה קורה בפנים, אני רק יודעת שהדבר הזה מחובר לי ל-K1, אוקיי? יש לי פה בעצם את הקפיץ K1, ויש לי משהו שמחובר פה לקצה, אני לא יודעת מה קורה בפנים, אבל אני יודעת שהמסה הכוללת של הקופסה הזאת היא M, אוקיי? כי ל-K2 אין מסה, זה קפיץ חסר מסה, יש לי רק את המסה M, אז גם הקופסה המוזרה הזאת שמחוברת לי ל-K1 היא מסה M. אני רק אכתוב את המשוואה ואז. ושוב, מה שמעניין אותי זה המתיחות שהקפיץ K1 משאיל על הדבר הזה. נקרא לזה T2. אז מתוך כל זה, אני יודעת ש-T2 יהיה שווה לי למינוס K1
x1, כי זו המתיחה והתפיסה של קפיץ k1. עכשיו הייתה שאלה. בכללים, לא נתנו לכם שאלות על מה זה שאתם מצפה נרשאים פה. בדיוק. אם לא נתנו לכם, אפשר להסניע את זה. אוקיי, אז זו המשוואה השנייה שהגענו אליה. עכשיו, אנחנו הולכים להסתכל על נקודת המגע בין שני הקפיצים. אוקיי, זה מקרה גיבל שלנו. יש לנו כאן את קפיץ. K1, שאלה מחובר קפיץ K2. שני הקפיצים הם חסרי מסה, ולכן גם נקודת החיבור שלהם חסרת מסה, נכון? עכשיו, אם הנקודה הזאת היא חסרת מסה, מה אני יכולה להגיד על המתיחות T2 ועל המתיחות T1? שהם שוות? בדיוק, שהם שוות. כל T1 הולך להיות שווה ל-T2. זו המשוואה השלישית שלי. על נקודת החיבור בין שתי הקפיצים. למה? כי קפיץ K2 הוא חסר מסה, ולכן המתיחות שהוא מפעיל בקצה הימני שלו על המסה M, זה אותה מתיחות שהוא מפעיל על הקצה השמאלי שלו. נכון. בעצם אם הייתי מציירת כאן את הכל, פה יש לי את המסה M, ואני כבר יודעת ממקרה א', שהמתיחות פה היא T1, ומכיוון שהקפיץ שלי חסר מסה, המתיחות לכל האורך שלו צריכה להיות זה. אז גם הכיוון השני. כן. אז למה כתב? אוקיי, המתיחות שבה הוא מושך שמאלה את המסה, זו אותה מתיחות שבה הוא מושך שמאלה את נקודת החיבור. למה כבר לעשות? אני לא יודעת כאילו מה מסתכלים מזה. בבית, שנייה אני אקצור לשאלה. בבית, אני בעצם מסתכלת על כל מה שסימנתי במסגרת האדומה באלף, בתור משהו שאני לא יודעת מה קורה בפנים, ואני רוצה לראות איך K1 משפיע עליו. אוקיי, בעצם פה בפנים יש לי את קפיץ K2 והמסה M. אבל כרגע זה לא מעניין אותי, אני רק יודעת שכל הדבר הזה ביחד קשור לי לקפיץ K1, ולכן הוא עונה על משוואת התנועה הזאת. אוקיי? עכשיו שוב, מה הייתה שם? למה אתה אומר שכאילו T1 הולך לקרוב ויש לי שני סכוי לרוב ולכת לקרוב? נכון. אז גם אם T2 יכול לעשות את זה לרוב. נכון. למה לא הולך לקרוב? כי זה לא מעניין אותי. מעניין אותי רק הכוחות מטיפות שפועלים פה בנקודת קשירה, וזה בדיוק T2 כמצד בסעיף ב'. אז לא הייתי צריכה לעקוב. פשוט אותו דבר. אם יחלק ב' להיות T2 להיות המטיפות כאילו בין T1 ל-M הקרוב, אז למה בג' לא מטיפות בין T1 ל-M2? כי זה עדיין אותה מגיבות. אם אני עכשיו מרימה את המקצה של הפרסה ורואה מה קורה בתכלס, אבל זה המגיבות בין שתי השתיים האלה, אז אני צריכה להגיד בגלל שאמרתי לו, אתה עושה את המסה. שוב, הגרדתי אותך? כאילו בבית, בשני הקפיץ למסה, נכון, אני פשוט, בסעיף ב' לא מעניין אותי אם המסה הגדולה הזאת תלויה. בסעיף ג' מעניין אותי איך החיבור של שתי הקפיצים מחובר. אוקיי, כאן רציתי להגיע למתיחות שקשורה איכשהו למשוואת הקפיץ. החיבור בג' הוא ממש כאילו חיבור של כל מה שמצד ימין? כן. רגע? ג'? לא, מעניין אותי בעצם רק החיבור בין שתי הקפיצים. כן, כאילו אותו עכשיו במקום שמוכל כל צעדים. כן, אני פשוט רוצה לקשר בין שתי הנקודות. אוקיי, אז זה כל נקודות המבט שמעניינות אותנו עבור המערכת הראשונה. עכשיו אנחנו צריכים אבל איכשהו לקשר את זה למערכת השנייה. אז כשנסתכל על המערכת השנייה, ד', יש לנו כאן את ה... אוקיי, אז בד' יש לנו רק את הקפיץ האפקטיבי. שמחובר למסה M. וכאן אני עוד פעם יכולה לדבר על איזושהי מתיחות T3, שתהיה שווה לי למינוס K אפקטיבי, כפול X1 ועוד X2, כי מדובר לי כאן בקפיץ הרבה יותר ארוך, שהוא כל המרחק של X1 ועוד X2.
ושוב, מכיוון ש-T3 זה הכוח היחיד שמפעיל לי, גורם לי לתנועה של המסה M, T3 יהיה חייב להיות שווה לי גם כן ל-T1 ו-T2. בדיוק הסתכלתי על המערכת האפקטיבית. יש לי בעצם שלוש נקודות מבט על המערכת הראשונה, א', ב' וג', ד' זה כבר הסתכלות על המערכת האפקטיבית. איך ידעתי שזה X1 ועוד X2? כי אני מחליפה שני קפיצים בקפיץ אחד. אז גם המתיחה והדחיסה שלו היא הדחיסה והמתיחה הכוללת. למה שזה יהיה קפיץ ארוך יותר, ולכן... אבל יכול להיות קפיץ קצר יותר, אבל זה קצר. לא, אבל מה שמעניין אותי זה כמה המסה שלי זזה. אני רוצה ששתי המערכות יהיו דעות לחלוטין. עכשיו, אם במערכת הראשונה המסה שלי זזה איזשהו שינוי X1 של הקפיץ הראשון ואיזשהו שינוי X2 של הקפיץ השני, המרחק הכולל שהיא זזה זה X1 ועוד X2. אז גם כאן במערכת השקולה, אני ארצה שהתנועה תהיה אותה תנועה, X1 ועוד X2. אוקיי, עכשיו, שוב, מכיוון שאני רוצה שהמערכות יהיו שקולות לחלוטין, המתיחות כאן T1 שתזיז לי את המסה, צריכה להיות שווה למתיחות T3 כאן, שעוד פעם תזיז לי את המסה. הן צריכות להיות שוות כדי שהתנועה תהיה זהה. אז בסך הכל, T3 שווה ל-T1, זה כמשוואה לכל A. כן, כביכול היי, תסמן את זה גם ככה. אז אני יודעת ש-T3 שווה ל-T1, ואני יודעת ש-T1 שווה ל-T2. את הכל אני אשווה עכשיו פשוט למתיחות T, ואז יש לי שלוש משוואות שאני אשתמש בהן. משוואה ראשונה. למה T3 שווה ל-T1? למה T3 שווה ל-T1? כי אלה המתיחויות שמשפיעות לי ממש על המסה בסופו של דבר. אז כדי שהתנועה תהיה זהה, שהמערכות יהיו זהות, המתיחויות האלה חייבות להיות זהות. אוקיי? מדובר הרי באותה מסה, אני רוצה שתהיה אותה תנועה, אז גם המתיחות חייבת להיות זהה בשני המקרים. הוא לא צריך להיות T1 ועוד T2. לא. כאן T1 שווה ל-T2 בגלל שנקודת החיבור היא חסרת מסה, והמתיחויות בשני הצדדים חייבות להיות זהות. אוקיי? טוב, אז משוואה ראשונה, יש לי כאן את T שווה מינוס K2 X2. משוואה שנייה, T שווה למינוס K1 X1. ומשוואה שלישית, T שווה למינוס K אפקטיבי של X1 ועוד X2. אז בואו נבודד ממשוואה אחת את זה ש-X1 שווה ל-K2 חלקי K1 X2. אוקיי, אתם רואים למה? כי שתי המשוואות האלה שוות ל-T. אז מינוס K2 X2 שווה למינוס K1 X1. אני יכולה לצמצם את המינוס ולחלק ב-X1 ולבודד ככה את X1. ועכשיו נשווה גם את משוואה אחת למשוואה שלוש. מה זה גימל? כן. אז שנייה, תן לי אסיים לפתור את המשוואה ואז נעבור על הכל. אז עכשיו מהשוואה של 1 ו-3 אני מקבל שמינוס K2 X2 שווה למינוס K של X1 ועוד X2. ועכשיו כשאני אציב את X1 מפה ו-X1 כאן, אני אקבל שמינוס K2 X2 שווה למינוס K אפקטיבי של K2 חלקי K1 X2 ועוד X2. נצמצם פה את כל ה-X2 ואנחנו מקבלים ש... וגם את המינוס ונקבל פה ש-K אפקטיבי שווה ל-K2 חלקי K2 חלקי K1 ועוד 1, וכשנחלק גם את המונה ואת המכנה של K2 נקבל, שנייה, נקבל שזה שווה ל-1 חלקי 1 חלקי K1 ועוד 1 חלקי K2, בדיוק כמו שהיינו צריכים להראות. כן, עכשיו שאלות. למה T3 שווה T1?
למה T3 שווה ל-T1? מכיוון שאנחנו רוצים ששתי המערכות האלה יהיו זהות לחלוטין. עכשיו, אנחנו רוצים שהתנועה של המסה תהיה זהה, והמסה במערכת הראשונה מרגישה רק את המתיחות של T1 של פיץ K2. אבל היא גם זזה, אבל היא שנייה היא לא זזה. מה? מה זזה? אה, גם פיץ שהוא... נכון, אבל בסופו של דבר, מה שהגדיר לנו את התנודות, זה ה-T שמושך לי ישירות את המסה. במערכת הראשונה זה T1, במערכת השנייה זה T3. אה, ואז המיקום של X2 תלוי ב-X3. בדיוק. כן, לכן מבלבל, אבל בסופו של דבר מה שמנותי, זה המתיחות שמושכת ישירות את המסה. ולכן T1 צריך להיות שווה T3. איך הוא לראות זה לבד? פותרים הרבה מבחנים ותרגילים שנים קודמות, ולאט לאט מבינים מה המרצה... איזה נתוני השאלה אני אמורה להגיע על הקבוצה? הסרטוט למעלה נתון לכם. אה, זה נתון? כן. לא צריכים להגיע את זה לבד. אני בעצם כאילו, אני חושב להצטן להיות סלוע, כאילו אמרת... בדיוק. הדרישה היא להחליף את שני הקבוצים בקריץ חיבר, אבל המערכת צריכה לשמור על עצמך את הדבר. בדיוק. X1 זה המתיחה או הקיבוץ של הקפיץ הראשון. ואותו דבר X2. כאילו אם עזר לכם יותר עכשיו, זה בעצם דלתא X1 ודלתא X2. למה T3 שווה T3 שווה T1, מכיוון שהמתיחויות T3 ו-T1 זה מה שממש מזיז לנו את המסות במערכת הראשונה והשנייה. אז כדי שהתנועה שלי זהה בשתי המערכות, גם המתיחות הזאת חייבת להיות זהה. כי מדובר על אותה מסה. אז תסביר לי בסוף למה. בכל מקרה יש לנו עוד תרגיל אחד שהייתי רוצה להספיק. רגע, מתיחות זה לא רק מתיחות? לא. מתיחות זה גם פיץ, זה גם במוט. כל חיפוש כזה זה גם נותן כמה. אוקיי, אז תרגיל אחרון. כן, תרגיל אחרון. אז רק תעתיקו מהר, ואני מניחה שאני יכולה להגיד פה דברים. תודה. אוקיי, אז בואו נראה כמה מהר אני מתחילה את השאלה האחרונה. אז עכשיו אנחנו בחמש, ויש לנו מסה M שקשורה לחוד ואורך L. או L גדול, ברגע T שווה ל-0, עוזבים את המסה ממלוכה, ממלוכה בזווית קטנה את ה-0, מצאו את דלתא של T, תניחו שסינוס תטא שווה בערך לזה. אוקיי, חבר'ה, חוש אחרון של ריכוז, זו שאלה חשובה, אז בואו נראה בדיוק מה קורה לנו. יש לנו איזושהי מטוטלת שקשורה בחוט באורך L גדול, בקצה יש לנו איזושהי גולה או מסה נקודתית במסה M קטנה, היא מתחילה מאיזושהי זווית תטא אפס, שהזווית תטא שמתארת את התנועה זה הזווית הזאת, ובעצם שואלים אותי מה התנועה של המטוטלת, איך תטא משתנה עם הזמן. אוקיי, אז קודם כל בשביל להבין את זה אנחנו צריכים להסתכל על הכוחות שפועלים לנו על המערכת. אז איזה כוחות פועלים לי כאן?
מתיחות? יפה, יש לי מתיחות. מתיחות בכיוון הזה. ומה עוד? מעולה. עכשיו, אז באמת מכיוון שיש לי כאן תנועה מעגלית יחסית, או חלק מתנועה מעגלית, יהיה לי נוח לעבוד בקורדינטות פולריות, אוקיי? אז זה יהיה ציר R בובה שלי. וגם כי מבקשים את D. אז זה R כובע שלי, וזה תטא כובע, ובאמת כמו שציינתם, אני יכולה לפרק את רכיב MG שלי לחלק שילך לי על ציר תטא, ועל חלק שילך לי על ציר R. והסטות כאן קצת קטן יותר, אז אני כבר פשוט ירשום את המשוואות בצירים השונים. אז סכום הכוחות שלי בציר R הולך להיות לי, mg קוסינוס תטא מינוס t, אוקיי, mg הולך להוציא לי נתן לי כוח בכיוון r כובע חיובי, ו-t דווקא בכיוון השלילי, וכל הדבר הזה הולך להיות שווה למסה כפול התאוצה הרדיאלית. והמשוואה השנייה, סכום הכוחות בציר תטא הולך להיות שווה לי למינוס mg סינוס תטא, וזה הכוח היחיד שיש לי על ציר תטא, והוא יהיה שווה ל-M כפול התאוצה הזוויתית. עכשיו, המשוואה הראשונה הרדיאלית, במקרה הספציפי שלנו לא תעניין אותנו, ואנחנו נסתכל רק על המשוואה הזוויתית. למה זה לא מעט כי אנחנו רוצים? כי אנחנו רוצים רק את הפתרון של תטא, ואנחנו נקבל אותו מהמשוואה על ציר תטא. אוקיי, עכשיו, מי זוכר מה זה התאוצה הזוויתית? מעולה. אז בסך הכל המשוואה שאנחנו מגיעים אליה זה מינוס mg סינוס תטא שווה לשני r דוט תטא דוט ועוד r תטא דוט. האם יש איזשהו איבר שאנחנו יכולים כבר להפיל? זה ארדות. מעולה. מעולה. מכיוון שהאורך של החוט שלנו קבוע, החלק הזה של ארדות הולך להתאפס לנו. מה עם המסה? כן, נכון? שכחתי את המסה. תודה רבה. אוקיי, אז בסך הכל, אנחנו עכשיו נוכל לצמצם את המסה לשני הכיוונים, ולקבל את ה... נכון, זה השלב הבא. ו-R שלנו שווה ל-L. אז בסך הכל אנחנו מקבלים כאן ש-L תטא דוטיים שווה למינוס G סינוס תטא מהכיוון של רכיב המשקל. אוקיי? תטא כובע הולכת לכאן והמשקל דווקא הולך לכיוון השני. רגע, שנייה, תנו לי להתקדם עם הסינוס תטא, שלפחות נגיע להבין למה מדובר כאן באוסילטור הרמוני, ואז תשאלו שאלה. אוקיי. עכשיו נותנים לנו שהזווית שבה המטוטלת מתנדלת היא בהכרח קטנה. אין לנו תנודות מאוד גדולות של המטוטלת, ולכן אנחנו יכולים לקרב את סינוס תטא להיות תטא. למה אנחנו יכולים לעשות את זה? מכיוון ש... זו סינוס מסביב לראשית, ואם אנחנו יודעים שהזווית שלנו תטא נעה רק על משהו מאוד מאוד קטן פה, זאת אומרת שהסינוס מתנהג באזור הזה כמו קו לינארי. בדיוק. אז אם אני יודעת שאני נעה רק באזור הקטן הזה, במקום לדבר על סינוס, אני יכולה לדבר פשוט על קו לינארי עם שיפוע אחד, שזה פשוט תטא. אוקיי? ואז המשוואה הזאת מגיעה לצורה של L
תטא דוטאי שווה למינוס ג'י תטא, או במילות אחרות, תטא דוטאי שווה למינוס ג'י חלקי אל תטא, ומה זה הדבר הזה? איזה משוואה דיפרנציאלית? הורמונית. בדיוק, זה משוואה של אוסילטור הורמוני. הנגזרת השנייה שווה למינוס איזשהו קבוע חיובי, גם G וגם L הם גדלים חיוביים, כפול תטא מקורי. אני רואה את המשוואה של זה? מה? אני רואה לזכור את המשוואה של זה? כן. אוסילטור הורמוני, אתם צריכים לזכור את המשוואה. כן. מאוד קריטי. עכשיו, למה זה גם כזה קריטי? כי אתה רואה שהתחלנו ממטוטלת, נכון שום קפיץ, שום דבר, וזה משוואת אוסילטור הורמוני. יש המון המון מקרים שאתם תגיעו לכזאת משוואה ותצטרכו לדעת איך לפתור אותה. כן, עכשיו היו שאלות. אבל בכללי, הבנת מה אני מתכוון. אוקיי, אז אני ממשיכה. אז זה באמת משוואת אוסילטור הורמוני, ולכן הפתרון של תטא-T זה איזשהו שילוב של A, קוסינוס אומגה T ועוד D סינוס אומגה T, כאשר אומגה במקרה הזה היא שורש של G חלקי L, והיא שורש של הקבוע החיובי שנמצא לנו פה, ונשאר לי למצוא את A ו-G מתוך תנאי ההתחלה. ומה אני יודעת שתנאי ההתחלה? אמרו לי, הזווית ההתחלתית ממנה המטוטלת משוחררת, זה איזושהי זווית תטא אפס, והיא משוחררת ממנוחה, אז המהירות הזוויתית ברגע T שווה ל-0 היא 0. אז שוב יהיה לי מאוד קל להתחיל דווקא מהמהירות הזוויתית, אז אני אגזור את הביטוי הכללי שניחשתי למעלה, ואני אקבל כאן אומגה כפול מינוס A סינוס אומגה T, ועוד B קוסינוס אומגה T. אני אציב T שווה ל-0, ואשווה את זה ל-0, אז 0 שווה לאומגה של מינוס A סינוס 0 ועוד B קוסינוס 0. סינוס 0 מתאפס לי, ולכן בהכרח אני אקבל פה ש-B שווה ל-0 כדי לקיים לי את השוויון הזה. את הכל אפשר לפתור לפי אנרגיות, והרבה פעמים זה קל יותר, אבל כרגע אנחנו רוצים להגיע בכלל למה זה אנרגיות, לעבור איתכם שלב שלב של מכניקה, אז אנחנו מתחילים מכוחות, אנחנו עדיין לא חוזרים עם אנרגיות, ואחרי זה נעבור לכלי אנרגיות. זה ממש בשביל הבית, לפי אנרגיות? לפי כוחות. כשתגיעו לאנרגיות, אז נפתור לפי זה. איך אתם עם אנרגיות? עם מנואל? הגענו לאנרגיה, תאמנו אל... אפשר שאלה? הגענו לטנה, לא הגענו לאנרגיה. לא, טנה באנרגיה, דברים שונים. למה את רוצה להלחיץ אנשים? רגע, אז רק שנייה. טוב, אז הגענו ל-B שווה ל-0, אז עכשיו הפונקציה של תטא שלנו היא A קוסינוס אומגה B, B נפל לנו, ואנחנו יכולים עכשיו להשוות את זה לזווית ההתחלתית, אז הזווית זה T שווה ל-0, T תטא 0 שווה ל-A קוסינוס של 0, קוסינוס 0 נותן לנו 1, ולכן בסך הכל A שווה ל-תטא 0. אם אנחנו גם ככה עושים את זה נכון, והזנחנו שתטא זה מנתנה, אז בוא נניח שזה נשמע קטנה, אתה כבר עושה את זה. נימור, אתה מזניח את זה. לא, לא, אבל אז אין לך חד. אתה חושב את המדודם בזה שאתה מזניח את זה. אתה רוצה להזניח מספיק כדי שיהיה לך קל לפתור, אבל שיהיה לך מה לפתור. אם להגיד הכל אפס אין תנועה, אז... אבל אני לא יכול לפתור את זה. זה בעיה אחרת. טוב, ובסך הכל, אחרי שאנחנו מציבים הכל, אנחנו נקבל שהזווית כפונקציה של תטא היא תטא אפס של קוסינוס שורש G חלקי L כפול T. פשוט שאלה? כן, עכשיו אפשר שאלה, כי גם סיימנו את התרגיל. איך אנחנו יודעים מתי לעשות עם פי או מתי לעשות עם סינוס? במשוואה של ה... יש שני משוואות של אוסילטור הורמוני, נכון? שני פתרונות שונים או שני משוואות שונות? כן, שני משוואות שונות.
שקט, אני לא שומעת. שוב, לא שמעת את המשפט האחרון? אמרתי שיש שני משוואות שונות, אחד עם הפי ואחד עם הסינוס. זה שני פתרונות שונות. זה פשוט זהויות טריגונומטריות שונות. אז איך אנחנו יודעים מתי לעשות מה? איך אנחנו יודעים מתי לעשות מה? מה שבא לך. שתי הפתרונות האלה קבילים הם אותו הדבר, אתה יכול תמיד לעבור מפתרון אחד לשני על ידי זהויות טריגונומטריות, אותה משמעות פיזיקלית, מה שנוח לך יותר. לי מאוד נוח לעבוד עם סינוס ועוד קוסינוס, אם נוח לך יותר לעבוד עם קוסינוס מוזז, עם זווית, עם פאזה התחלתית, או סינוס מוזז עם פאזה התחלתית, אתה יכול לגיטימי לחלוטין, מה שבא לך. אוקיי, הבנתי. עוד שאלות. תוכלו להעלות את הפתרון של התרגילים של השיעורי בית לפני שאנחנו כאילו מגישים אותם? לא, לא לפני שאתם מגישים אותם. אחרי שאתם מגישים אותם, אפשר. למה לא? יש הכל בעיקרון. אפשר תשובות סופיות? אני יכולה לשאול את עמנואל? רגע, תשובות סופיות אבל אפשר? למה לא? איך אתה תגיע לתשובה? אני אגיד לך כאילו מה השיקויים השונים, אני יכולה להגיד לך אם נותנים לך תשובות סופיות, אתה מגיע לתשובה סופיות, אבל לפעמים עדיף שלא לתת את התשובה הזאת. ואם אני יוצא עם כוחות מדומים, אז אני פשוט אומר ש... כמה זמן קיבלת בספוטיפיי? אני רק יודעים מיוזיק. אני באפל מיוזיק, אבל יש לי מיוזיק. 21. באפל מיוזיק עולה לך 10 שקל בחודש עם אפל טיווי פלוס. אתה לא צריך לשלם כסף. פחות יצא לי לעבוד עם כוחות מדומים. כמה זה קודש לנו? זה שקליין חושב בסדר, זה כל הזמן. אמא שלך הסכים אותו. יוק, מה קורה עם זה? דקאי, נמצא. אני קורא לה רומי בר אילן. כן, זה לא יודע. עכשיו נקרא לה רומי בר אילן 2, הרגע שיהיה לי את המספר שלך.
כל המשוואה הדיפרנציאלית שבניתי כאן,
היא רק בציר S-Core. למה? כי כאן יהיה לי קשר בין הנגזרת השנייה של הזווית לבין הזווית עצמו. איך אני יודעת אם אני עבדת עם S-Core? מה שאת יודעת לפתור. למעשה, בואו ממש נעשה פה את הפירוק. זה הזווית שטה, נכון? זה יודע הזווית כאן. אז אני אקבל כאן רכיב MG סינוס תטא על ציר S-Core. כי זו הזווית S, כאילו בין המצב הזה, זו הזווית תטא, סליחה, בין זה לזה. אז הרכיב ציר Y זה MG סינוס, הרכיב ממול הזווית. כאילו MG סינוס, ועל ציר R יהיה לי כאן את MG סינוס תטא. אוקיי, אז עכשיו בואו ממש נבנה את שתי המשוואות שיש לנו. סכום הכוחות בציר הרדיאלי יהיה MG קוסינוס תטא מינוס T. תשארו פה מאוד קצת זמן, נכון? עוד כמה דקות אני נכנסה. אז זה הולך להיות שווה למסה כפול הפריצה הרדיאלית, שזה R בינתיים מינוס R תטא בריבוע. ומכאן זה נעשה מספר. כן, אני פשוט רושמת את הכל כדי שתוכלו לי לראות למה אני ממשיכה עם המשוואה הזוויתית ולא הרדיאלית. וסכום הכוחות הזוויתיים. הזוויתית ולא הרדיאלית? כן, שנייה אני אסיים את זה. זה הכוח היחיד שפועל לי בציר תת קומה, זה בעצם מינוס MG מינוס תטא. וזה הולך להיות שווה ל-M של שני R דוט תטא דוט ועוד R תטא דוט. אלה שתי המשוואות, בינתיים עדיין לא עשיתי שום דבר, פשוט פניתי את המשוואות מתוך המערכת. איך תדעת זה סכום הכוחות ואת, קראתי לזה S. אוקיי, כן, סליחה. אוקיי, אז יש לי את שתי המשוואות האלה, ועכשיו השאלה היא מה אני ממשיכה. כאן אני לא אקבל יותר מדי, יהיה לי מקסימום קשר בין תטא דוט לבין תטא, אבל בשביל זה אני חייבת לדעת את T, והאמת שאני לא יודעת את T. אין לי מידע לא. כן. אז המשוואה צריך... אני לא חושבת להם G קוסינוס תטא. לא בהכרח, כי הרכיב הזה לא משתף סינוס תטא. אז אני חייבת לדעת גם את תטא דוט, גם את תטא וגם את T. המשוואה הזאת מוסיפה לי משתנה שאני לא יודעת מה קורה אותו. אוקיי? לעומת זאת, אם אני מסתכלת על המשוואה השנייה, האיבר הזה הולך לקרובי, ואז יש לי רק את הקשר בין תטא לבין תטא דוטאים. אוקיי? אין לי כאן שום משתנה נוסף שאני לא יודע כמו T, שכאילו משוואה עליונה, אז יהיה לי מאוד טוב להמשיך אך ורק עם המשוואה השנייה אחרונה, כי אני גם יודעת קצת להסיק שאם יש לי פה תטא דוטאים ותטא, הדבר הזה הולך להיות משוואה דיפרנציאלית, שאני אוכל כנראה... אני כאילו כמובן אינטואיציה שאני אוכל כנראה... בדיוק. וכל ההמשך זה רק ההמשך של המשוואה השנייה. יש לי שאלה, בתרגיל בית 5, אז אני אעשה רב, ועשיתי את שאלות 3, 4 ו... איש איזה? 3, 4 ו-6. 3 ו-4 זה עם התרוצות, נכון? מעלית ואחר כך הנה, אני פה. אני אתחיל עם 6, איזה CST. אז אני כאילו נימקתי שבגלל אם מתי שה-M1 יורדת, אז הגלגלת עולה, גם באותו קצב. נכון. באותו קצב, ולכן התאוצות לא תאוצה שווה, אבל בגלל שהגלגלת מחוברת ל-M1, אז הם גם מתי שכאילו הגלגלת עולה או יורדת, אז גם M2 תעלה או תרד באותו הקצב, ולכן התאוצות שלהן שוות, ולכן התאוצה של M1 שווה למינוס. זה יהיה באותו קצב? אני לא בטוחה. כאילו אם הגלגלת עולה, אז גם M2 עולה כי הם מחוברים בחוץ. כן, אני לא יודעת אם זה באותו קצב. כאילו אני לא בטוחה בזה, בואו שנייה. כי כולם הגיעו לזה שהתאוצה של M1 שווה למינוס התאוצה של M2 והתקשיתי עם הנימוק. כאילו איך לנמק את זה? יכול להיות שכן, אני פשוט לא יודעת להגיד בשלוף. אז יש לנו כאן מגלגלת מחוברת למסה, כאן זה M2 או M1? M1. והיא מחוברת בצד השני לגלגלת, היא קשורה בצד אחד. כלומר, רגע, שיש להם שווים. אני מניחה, אני לא יודעת, אבל...
בוא נראה אם זה גם רלוונטי בכלל. כן. אז יש לנו כאן איזשהו אורך L, נקרא לזה 1, וזה איזשהו אורך L2, ונותן לזה את השם של קורדינת ה-Y1, וזה קורדינת ה-Y2, וזה Y2. אוקיי. אז... אחד זה מפה עד לכאן, כן? כן. כאילו הסכום של אל אחת ואל שתיים הוא תמיד קבוע, הוא הסכום שלהם הוא קבוע. כן, השאלה אבל אם המשוואה של חיבור ביניהם אין לי משהו נכון. רגע, אז שנייה. אז אני יודעת ש-L1 שווה ל-Y1 עוד YG2 ועוד איזשהו קבוע שזה החוץ שנמצא על גלגלת. YG2 Y1 זה מפה עד לכאן, ו-YG2 זה מאיפה מפה עד לכאן. אז המשוואה אחת, ואז באמת אם אני גוזרת מהמים, כן, Y1 זה 2 שווה מינוס YG2 זה 2, אחלה, זה באמת מה שאמרת, נכון, כאילו את עושה שזה יורד, זה עולה, סבבה. ועכשיו קשר שני, L2 שווה ל-YG2, כי האורך הזה של החדר גדל, רגע לא, זה הגובה הזה, H מינוס YG2. H זה כל זה? כן. זה איזשהו גובה שאני לא יודעת, אבל כדי לבטא את האורך הזה, כן? ואז יש לי את האורך. על הגלגלת, איזשהו קבוע C2. רגע, זה M, זה H, זה M, מינוס YG2, זה מפה עד לפה. כן. אז מחבר את ה-C2 הזה, אוקיי? כן, לא באמת מעניין אותי איזה חלק זה מהגלגלת, כי זה פשוט קבוע של פולי. ואז יש לי עוד חלק הזה. אז H מינוס YG ועוד, רגע לא. זה פשוט H מינוס Y שתיים, אני צריכה רק את האורך הזה. אז H מינוס Y שתיים זה הדבר הזה, נכון? H מינוס Y שתיים, ואני רוצה את החלק הזה. Y שתיים זה מפה עד לכאן? כן. כאילו זה האורך הזה. אז H מינוס YG2 זה לא ייתן לי את השאר הדבר?